בית הספר למצוינות הינו פרויקט משותף לאגף החינוך בעיריית קריית מוצקין, בתמיכת ראש העיר מר חיים צורי ובחסות המכללה האקדמית גליל מערבי. מקווה מאוד שכל אחד שיבוא לפה לנאום לא ישכח לתת את המשפט האחרון שבו אנחנו אומרים מה אנחנו מצפים מהקהל. שונות היא לכבד את האחר, לדעת שהאחר הוא אני. להסתובב נכון, לעמוד בביטחון עצמי. הוא מספר לנו על איך לנאום, והוא מספר לנו על מה לעשות כדי לנאום, את התנועות גוף, תנועות ידיים. מנהיגות זה גם מקצוע שאני אוהבת, אני אוהבת להיות תמיד בראש, אני אוהבת להיות מנהיגה, וזה מקצוע מאוד כיפי. האצבע שלי עשתה תנועה חזקה וחדה, עברה את היכולת שלה, כמו שאמרתי פה, נכון? עברה את היכולת שלה וחזרה למקום. אנחנו לומדים על סוגי שברים, שבר פתוח, שבר סגור, שבר סגור עם תזוזה ושבר סגור ללא תזוזה. למדנו על פריקה ונקה ועל עוד דברים מעניינים. נניח וזה שבר, אוקיי? בגוף שלנו בעצם יש חומר שמייצר את העצם. ברגע שיש לי שבר, אוקיי? יש חומר שהוא ישר מאחה ומדביק לי את שתי העצמות. ביו זה חיים ולוגיה זאת תורה. אז ביולוגיה זאת תורת ההתפתחות של היצורים בים. אנחנו לומדים על דברים כגון פיטופלנקטון מהחי וזאופלנקטון מהצומח. בעתיד אנחנו גם ננתח דיונון. אני בקורס תעופה וחלל, ושם אנחנו לומדים על חורים שחורים, גלקסיות ומערכות שמש, וגם אנחנו רואים הרבה תמונות של אסטרונאוטים בחקר החלל. האטמוספירה זו מעטפת של גזים שמקיפה את כדור הארץ. מה התפקיד שלה? התפקיד שלה זה להגן על כדור הארץ. יפה. מולקולה של חמצן, מולקולה, שני אטומים מופרדים. במסגרת תוכניות העירייה ותוכניותיו של ראש העיר, אנו תמיד מחפשים רעיונות חדשים, גישות חדשות, מסגרות חדשות לתלמידינו כדי להעשיר את עולמם ולגוון את הלימודים שלהם. במסגרת זו מאוד שמחנו על ההזדמנות שנקרתה בפנינו ולחבור אל מכללת הגליל המערבי לקיים תוכנית ייחודית לתלמידים מצטיינים ולתלמידים מחוננים. עת עת התוכנית קרמה אור וגידים וקיבלה את גיבויו של ראש העיר כמובן ושל הנהלת העירייה. ובכך אנחנו רואים חשיבות רבה לקיומה של תוכנית מיוחדת שמצטרפת אמנם לתוכניות אחרות, אבל היא מבוצעת אחר הצהריים לתלמידים בחינוך היסודי אשר באמת רף ההישגים שלהם הוא יחסית גבוה, ומאפשרת להם ללמוד רעיונות חדשים, נושאים חדשים, נושאים שבאמת הם לא פוגשים ביום יום. אני מאוד שמח על קיומה של התוכנית ומקבל הדים רבים על הצלחתה. זה המקום גם להודות ליניב ולרונית על העבודה המצוינת בהכנת הקורס הזה, בארגונו ובקיומו במשך כל השנה. אני משוכנע שהתוכנית הזאת תימשך גם לשנים הבאות, ורואה בחשיבות רבה כחלק מהתוכנית הכוללת של המחלקה לחינוך להעשרתם של תלמידים רבים עם כישרונות מגוונים בתכני לימוד רבים ושונים.